מדברים על פור עונר? הכירו את כל הסיפור. כן. ממש נדברו. אני לא אחריך אותם עכשיו לבצע את המשימה, כי הם לא... אין בעיה, שאלו חזרה שסוגלו. בסדר. תגיד לי מי הבחור הזה ש... הוא מהקור. מהקמד? כן. הוא אזרחי, לא... כן, הוא אזרח, הוא אזרח לגמרי. מה, בגלל שאנחנו דרוזים ככה אמר? אח שלי, הוא אמר שצריך לאשר אתכם, וכרגע אתם לא יכולים להיכנס עם כולם. למה? כי יש נועל, אישורים בקמד, לא כי אני מכיר את זה. איזה כן יודע? למה כולם נכנסים ואנחנו לא יודעים? לא יודע, לא מכיר, אני לא בקיא בזה. הוא נותן לי הנחיות, ואני, אין לי מושג, לא מכיר את זה. איך הוא עם זה? לא יודע. הוא יבוא, תשאל אותו, כולו אדם, בחור בשם אדם, אני לא יודע את השם משפחה. אבל הוא אזרח, הוא איש ביטחון של הכור. יש להם נהלים שלהם, אני לא מכיר, לא יודע. בא, אמר חבר'ה, נועל, אני מבקש מהחבר'ה ככה וככה, לחכות כאן, ייקח יותר זמן, לא יודע למה. עובדה. שכנראה יעיצו את התהליך, ולקח פחות זמן, לא יודע למה. למה אני אוכל תחר מול החיילים פה, אני כמו כמובן כל בן אדם פה. אתה צודק, נכון או לא? אתה צודק, אני לא יודע למה. הוא בסדר, בסדר, רגוע, הוא מדבר רגוע, הוא בסדר. אני אומר לך, אני כמו כל בן אדם פה. אני חייל, אני תורם על המדינה שלוש שנים. אתה צודק. יש אנשים שיצטרנו. אח שלי, אתה צודק. תהיה לך ויכוח, אני איתך, בסדר? אני לא יודע, אני לא קשור, אני איתך. אני מסכים, אני איתך, אני גם אמרתי לו, אני לא מבין למה. לא יודע למה. זה הנחיות, אני פה, דרך אגב, גם אני, מאושר, יגידו לי ללכת, אני אלך, לא יודע למה, ככה. אני פה אורח, זה לא מקום שלי, אני לא קשור לפה, בסדר? אני קשור בכלל לתנס ציונה, לתל אביב, לא קשור לפה. עכשיו, אם אתם רוצים להשתתף בתרגיל, אהלן וסהלן, אם לא, תעלו שוב באוטובוס. אבל אני רוצה לדבר איתו, אתה לא יכול לדבר איתו, אתה צריך לעלות לאוטובוס עכשיו, וזהו, בסדר? אין בעיה, בסדר. אם אתה רוצה להשתתף בתרגיל, פדל, אהלן, קח, פתק, יופי, אם לא, תעלה בבקשה למעלה. תעלו, בסדר?